שלום אריה, אנחנו נפגשים שוב בפודקאסט נוסף שאנחנו מקדישים אותו לאירועים של סוף השבוע. יום חמישי, הפיגוע שראינו אותו על מסכי הטלוויזיה לפרטי פרטיו וכל ההתנהלות שאחריו. דיברנו בפודקאסטים הקודמים על כמה צדדים של האירוע הזה, אם זה הפרצות בגדר המערכת שעכשיו כולם מדברים בנושא הזה והיבטים אחרים של הטיפול בטרור. היום נדבר דווקא על הטיפול של כוחות הביטחון והרשויות באירוע עצמו ובכיסוי התקשורתי שנלווה אליו. כן, נכון, כולנו ישבנו ביום חמישי וצפינו בדאגה ובמתח רב במה שקורה בדיזנגוף ובתל אביב בכלל. התמונות היו מדהימות. זה נראה כמו התקפה של איזה פלנגות במדינה ערבית או מזרח אפריקה. שוטרים, שוטרות, מג"ב, חיילים, חיילי מילואים עם בגדים אזרחיים, אזרחים עם נשק פרטי, כולם מכוונים למקום מסוים. באחד המקומות כמעט ירו באחד האזרחים שהלך לחפש משהו חשוד בחדר האשפה בבניין. המראה הזה היה פשוט הזוי. לפני כחצי שנה החליטה הממשלה סוף סוף שהימ"מ הוא כוח המלחמה בטרור הרשמי של ישראל. האירוע הזה היה צריך להיות מטופל על ידי הימ"מ, כאשר המשטרה וכוחות אחרים אוטמים את האזור מסביב, לא נותנים לאנשים להתקרב, אבל לא שכולם ביחד, חיילים, חיילי מילואים, אנשים לא מנוסים עם נשק, כולם עוטפים אחרי המחבל או המחבלים. היה ממש מרחק של סנטימטרים בין מה שהיה לבין שמישהו יהרג מאש כוחותינו. כוחותינו במקרה הזה ערב רב של אנשים שאף אחד לא יודע מה נעשה מסביב. כולם ניזונים משמועות, כולם רצים אחרי מישהו שאומר, הנה ראיתי פה מישהו חשוד. התמונה הזאת הייתה הזויה, היא סכנה, אסור שתקרה. המשטרה במקרה כזה צריכה לסגור את האזור, לא לתת לאף אחד להתקרב, ולתת לאנשים המומחים, במקרה הזה אנשי הימם, לטפל באירוע. ולמחרת יצא מכתב חריף של צהל, המשטרה והשבק נגד ההתנהלות של אנשי התקשורת בשטח. אני לא מבין את העניין הזה. היה אירוע, היו כתבים בשטח, אם היה משהו שלא היה צריך להיות משודר, בכל ערוץ טלוויזיה באירוע כזה יושב נציג של הצנזורה הצבאית, שהיה יכול לפסול קטעים שכנראה לא צריך להראות אותם. דיברתי עם חלק מהכתבים הצבאיים, הם דיברו בשטח עם הדוברים של המשטרה, עם נציגי דובר צהל, הם היו מתואמים. השידור היה מצוין, מקצועי, נתן התפתחות של דקה אחרי דקה בשטח, ולהוציא מכתב כזה נגד התקשורת, אחרי שהבלגן היה דווקא בצד האחר, זה קצת צביעות, זה דבר לא לעניין. להמשך הנושא, אנחנו כבר דיברנו כמה פעמים על הגדר. למה היה צריך לקרות אירוע כזה רצחני כדי שמישהו ייזכר לסגור את גדר ההפרדה? הבושה והמחדל הזה נמשכים שנים. מבחינה אישית אני לא בטוח שגם הפעם יטפלו בבעיה עד סופה. הכריזו הכרזות שיש תקציבים והכל יעשה. אני יודע ממקורות שלי שאלה דיבורים חצי ריקים. יעשו כמה צעדים, אבל הפרצות או חלק מהפרצות תישארנה ויעברו דרכם מחבלים. צריך לאטום את כל האזור הזה כדי שאף אחד לא יעבור. הגדר היא רעה חולה, אנחנו חייבים להסדיר את הגדר הזאת. הגדר היא בעצם מכשול, מכשול מעכב, היא חייבת להיות תקינה, כי מה שקורה כרגע, למשל סגרו את המעבר ג'למה למעבר של פלסטינים ולכניסת ישראלים לשטחי הגדה המערבית. הרי זה שטות, אם הגדר עצמה פרוצה לחלוטין, אז לפחות אלה הטובים והתמימים שעוברים במעברים החוקיים, אותם עוצרים. אבל צריך לעצור את אלה שעוברים את הפרצות, וצריכים לסתום את הפרצות. בעיה שנייה שדיברנו עליה גם, וצריך שוב להזכיר אותה, היא הנושא שנחשף לראשונה בשומר החומות, ואני חושב שמה שראינו בפיגוע בתל אביב, הוא היבט נוסף שלו. בשומר חומות ראינו פעילות רופסת לחלוטין של המשטרה בשלבים הראשונים של האימותים עם האוכלוסייה הערבית. המשטרה היססה מלהיכנס לאזורי האימות, הפקירה בעצם תושבים לפגיעה של שכניהם, ומה שראינו כאן הוא בעצם היבט נוסף של אותה בעיה, חוסר מקצועיות, חוסר רצון להתעמת עם הבעיה עצמה. כל אחד עושה תראות עיניו, ובסופו של דבר הטיפול לא מקצועי ולא מספק את הביטחון. עד כאן הדיון להיום, נמשיך ונטפל בבעיות הביטחון וגורמי הטרור בפודקאסטים הבאים שלנו.